בעזרת השם, עם עם ישראל, אנחנו מתחילים, אנחנו אוהבים אותך. תן לי את הפיבור. תן לי את הפיבור. שם יצחק. אמן. בלילה דרמטי ויוצא דופן, המקובל הרב יוסף ביטון, יצא לחזק את הלוחמים. אנחנו עכשיו יצאנו מהאולפן, יצאנו משידוע, אנחנו לא מפסיקים, לוקחים עם השקיות האלה, לקחנו ציציות, מה שהרוס אלפי מחלק בכל השנה כולה, לקחנו סגולות פה, הכל מלא סגולות פה, עכשיו לתוך עם ישראל, להכנעת המערכה בעולם הרוחני. עכשיו אנחנו, כנס לאוטו, דניאל, כנס לאוטו. רגע לפני שהלוחמים יוצאים לקרב, הרב מצייד אותם בשכפצים. פה מתגייסים מילואימניקים, שורות, תראו, כל המכוניות האלה זה מילואימניקים שיכולים להילחם עכשיו. אנחנו איתם, מביאים להם שכפצים אמיתיים, ערוץ 2000 איתם, בציציות, בתפילה. זה האחדות האמיתית, ככה ננצח. מה יש בסקיות? מה יש בסקיות האלה? יש פה סקית, יש פה ציצית, ציצית של הגוף. זה השכפץ האמיתי של עם ישראל שליווה אותנו גלות שלמה. התמונות הלא שגרתיות הללו מחזירים אותנו שנים אחורה. לימי מלחמת יום הכיפורים. תראו, זה תמימה בזה. היי, תני לי בבקשה להיכנס. נסלח לי נאו, יצרה, כל הכי. זה פה, זה לא שלא יכול לקרות כמו. למי להגיד? בשעה שהמקובל הרב יוסף ביטון מברך את הלוחמים בשטח, בתי החולים בארץ מתכוננים לגרוע מכל. יצאנו מאות ציציות ואנחנו פה בתוך המקום הזה שפה מתגייסים. ראיתם את החייל הנפלא הזה שחיבק ונשק? זה עם ישראל. אנחנו כולם ביחד וננצח את המלחמה. בשביל לנצח במלחמה הקשה הזו יצא הרב לבבא חאקי, ומשם מסר חשוב. מי שבחזית מקבל עליו קבלות, תפילין, שבת, טהרה, קדושה, עיניים, מחשבה, לא משנה לי מה, כולם בחזית, נקודה. יהי רצון שנזכה להתבשר רק בבשורות טובות.